עמית בטעות שם את השמלה שלי. אני אראה לכם תמונה. את השמלה היפה הזאת מהסרטון הזה, אוקיי? ובטעות שם אותה לכביסה שחורה. ועכשיו זה כחול ושחור. אני ייצרתי אותה. עשיתי אותה יפה עליי, ועכשיו זה בצבע של... מה עושים? אני כבר בכיתי אז אני לא בוכה עכשיו, אבל מה עושים? אמא שלי אמרה שהיא תסדר את זה, איך מסדרים את זה? זה פיזית, לא רואים את זה מצלמה, אבל זה כחול. זה תכלת. טוב, לפחות יש לי שמלה חדשה. תודה. תגידו תודה לבחור הזה שעשה לי שמלה חדשה. תודה, עמית, תודה. אני אקנה לך חדש, מה בסדר? בסדר. ותלך לעצר לי גם. טוב, זהו. ייצרתי אותה גם. נכון. נקווה לטוב, ושאמא שלי תצליח לעשות מזה משהו. לא חושב. תודה!